אם היו עושים טנקים מעניינים, אז יכול להיות שאנשים היו מוכרים טנק? אבל היית צריך להיות פאקינג גאוש, כמו שאמרתי לך. אני? לא אתה, מה אתה? אמרתי יוראי מטומטם. לא, אמרתי אתה רואה, היית צריך להיות טנק כמו שאמרתי. אמרת יוראי. טוב. אני רוצה שתקליט את זה עכשיו, אני רוצה לשמוע.